איך לתופף את הפיג'מות גם אם אף פעם לא לבשתם פיג'מה. אז נתחיל וניתן 8 מכות עם יד ימין על האייט. האייט זה המצילה הזאת שמחזיקה לי את הקפה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ועכשיו נוסיף את רגל ימין שתפגע על הבייס דראם. הבייס דראם זה הטוף הכי טוב בעולם, כי אתה יכול לבעוט בו והוא אוהב את זה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ולסיום נוסיף את יד שמאל שתפגע על הסנר. הסנר זה הטוף הזה שתמיד זורקים עליו מלא שטויות. 1, 2, 3, 4 ו5, 6, 7, 8.